סימן קמ"א, סעיף ד'. נעסוק השיעור בעזרת השם בכמה הלכות חשובות שנוגעות לקריאת התורה. הלכה ראשונה, קריאת התורה יש דין שהיא תהיה עם סרסור. מה הכוונה? לפי שיטת השולחן ערוך, גם כאשר הבעל קור עצמו עולה לתורה, שלא יהיה יחיד ליד הספר תורה. שיעמוד ליד הספר תורה עוד בן אדם. לומדים את זה ממה שכתוב, אנוכי עומד בין השם וביניכם. מוישה רבינו אומר על עצמו, אני עמדתי בין השם וביניכם. כלומר, יש סרסור שעל ידו התורה ניתנת. אותו דבר, בעל קורא בשעה שהוא קורא בתורה, צריך שיעמוד לידו סרסור, כביכול דוגמס מוישה רבינו. שגם בנתינת התורה בער סיני היה את הקודש ברוך הוא, שזה כביכול הבעל קורא, והיה את מוישה רבינו שזה הגבאי, שזה זה שעומד לצידו של הבעל קורא. המשתבר מביא שצריך שיהיו שם שלושה. בשעת קריאת התורה צריך שיהיו שלושה ליד הספר תורה. כנגד הקודש ברוך הוא, כנגד מוישה רבינו וכנגד ישראל. הבעל קורא הוא כנגד מוישה רבינו, שהוא נותן את התורה בפועל. הגבאי הוא כנגד הקודש ברוך הוא, שהוא נותן את התורה, הוא מעלה לתורה את מי שהוא רוצה. ושאר הציבור זה כנגד כל ישראל. הגבאי הוא כנגד הקודש ברוך הוא, שהוא מעלה לתורה את מי שהוא רוצה, כביכול הוא נותן את התורה. הבעל קור מקריא את התורה זה כנגד מוישה רבינו, והציבור זה כנגד עם ישראל. יש כאלה אומרים שצריך לעמוד שלושה כנגד שלושת האבות, אברהם, יצחק ויעקב. ובאמת משום כך כתוב במשנה ברורה שצריך לבחור גבאי שהוא בעל מידות טובות, כי הוא דוגמת הקודש ברוך הוא. אני אקרא את הלשון שמובא במשנה ברורה, יש ללמוד שיש לבחור לסגן, יש לבחור את הגבאי, איש נכבד, בעל מעשים טובים, דעת הבריות נוחה ממנו, שלא יחשדו אותו שבשביל הנאת עצמו או בשביל איזושהי סיבה, הוא יחלוק כבוד למי שאינו ראוי, או להפך הוא ימעט מכבודו של מי שכן ראוי. והמשנבור מביא כאן שמי שחושב שהגבאי לא כיבד אותו לפי כבודו הראוי לו, אז המשנבור מביא כאן שיסק על וחוימר. אם קרוץ מחומר תיפעם רוחו בשעה שהוא חושב שפוגעים בו, כמה צריכים להיזהר בכבודו של הקודש ברוך הוא, ויעביר על מידותיו וימחל לגבאי, וידון אותו לקו זכות גם. ובסעיף הבא, סעיף A, נלמד בעזרת השם, שהציבור לא רשאי לענות אמן על ברכת העולה לתורה, אלא עד שתכלה הברכה מפיו של העולה, והבעל קורא לא יתחיל לקרוא בתורה עד שתכלה אמן מפי הציבור. ואפילו אם יש כאלה שמעריכים בעניית אמן יותר מאחרים, הבעל קורא לא רשאי להתחיל עד שתכלה אמן מפי כל העונים, כיוון שגם הם צריכים לשמוע את קריאת התורה. אז לכן לא הולכים פה אחרי רוב הציבור, אלא הולכים פה אחרי כל הציבור. נלמד עוד בעזרת השם, שמן הדין מותר לעלות בעליות רצופות אחת אחרי השנייה, אב ובנו או שני אחים, אין בעיה מעיקר הדין. רק יש בעיה של עין הרע. אז לכן, מחמת עין הרע נמנעים ולא מעלים שני אחים או אב ובנו לעליות רצופות אחת אחרי השנייה. גם אדם שאומר, בסדר, עין הרע, אני מוותר, לא אכפת לי עין הרע, לא מעלים אותו. גם באופן כזה של שביעי ומאפטיר, אף על פי שיש באמצע הפסקה של קדיש, זה לא מועיל. אסור להעלות לתורה לשביעי ולמאפטיר, גם כאשר יש הפסקה של קדיש באמצע, אב ובנו שני אחים. אלא אם כן מדובר בשני ספרי תורה. בשני ספרי תורה אז אפשר להעלות שני אחים או אב ובנו. מה הדין אב ובן בנו? המשנה ברורה מביא שאב ובן בנו בעת הצורך אפשר להקל. יש אופן שבו אפשר להעלות שני אחים לעליות רצופות אחת אחרי השנייה, זה מה שכתוב ברמו, שאם רוצים לעלות למפטיר בלי שם, דהיינו כנראה היה מנהג ככה בימים ההם, שלמפטיר לא היו מעלים יעמוד פלוני בן פלוני, אלא היו אומרים יעמוד בלי שם, יעמוד למפטיר. היו מצביעים או קוראים, אז באופן כזה, מכיוון שהם לא מעלים ולא קוראים אותו בשמו, אז אין חשש לעין הרע. המשתבר מדגיש שבאופן שכן מעלים בשם, אומרים יעמוד פלוני בן פלוני, אף על פי שהוא רוצה לא לעלות בשם, כדי לפתור את הבעיה של עין הרע זה לא עוזר.
אבל זה עוזר רק באופן שבלאו הכי לא קוראים בשם למפטיר, פה זה עוזר. נלמד עוד שבשעה שאדם עולה לתורה הוא צריך להזדרז ולעלות בדרך הקצרה ביותר, גם מפני כבוד הציבור וגם מפני שלהראות שהתורה חביבה עליו. אחרי שהוא עלה לתורה, כשהוא חוזר למקומו, שילך בדרך הארוכה, כדי להראות שקשה עליו להיפרד, שלא ייראה כמו שזה מסע שהוא רוצה להיפטר ממנו. מה הדין עם שני הדרכים שוות? ילך בדרך ימין. אסור לאדם לעזוב את המגדל. השולחן אורך קורא לבמה שבה קוראים את התורה, הוא קורא לזה מגדל. אסור לעזוב את המגדל, את הבמה שעליה קוראים את ספר התורה, עד שעולה השני לתורה, כדי שלא להשאיר את הספר תורה ריק. המשנה מביא שהמנהג שלנו היום שלא יורדים מהבמה עד אחרי שסיימו את קריאת התורה לעולה שבא אחריו. רק אז הוא חוזר למקומו. אני אקרא בפנים. אומר השולחן אור בסעיף ד' עם שליח ציבור רוצה לברך לעצמו ולקרוא. אבל קורא רוצה לקחת עלייה לעצמו. צריך שיעמוד אחר אצלו. שלא יעמוד לבד ליד הספר תורה, שעוד מישהו יעמוד שם. למה? שכשם שניתנה תורה על ידי סרסור, מי הסרסור? מוישה רבינו, אונוי חיוי מת בין השם וביניכם, כך אנו צריכים לנהוג בה על ידי סרסור. שמה? שיעמוד לצידו מישהו שהוא כביכול במקום מוישה רבינו, שהוא מעביר את התורה לעם ישראל. וכמו שאמרתי קודם, משתמו מביא שצריך שלושה, כנגד הקודש ברוך הוא, כנגד עם ישראל וכנגד מוישה רבינו. אין הציבור רשאים לענות אמן עד שתכלה ברכה מפי הקורא. רק כאשר העולה סיים את ברכתו, רק אז עונים אמן. ואין הקורא רשאי להתחיל לקרוא בתורה שיכלה אמן מפי הציבור. אסור להתחיל לקרוא בתורה שתכלה אמן מפי הציבור, והכוונה לכל הציבור, כי כולם צריכים לשמוע את הקריאה בתורה. אז אפילו אם יש יחידים שמעריכים בעניית האמן, צריך להמתין עליהם ולא להתחיל לקרוא. יכולים לקרוא שני אחים. זה אחר זה, או בן אחר אב, זה אחר זה, מעיקר הדין, ואין מניחים, הסיבה שנמנעים מלקרוא לשני אחים, או לאב ובנו בזה אחר זה, אלא בשביל עין הרע, משום עין הרע, ומשום עין הרע זה מעכב. אדם לא יכול לומר, אני מוותר על העין הרע, שיקראו לי אחרי אחי, אסור. וכן, ואפילו אם אחד הוא השביעי, ואחד הוא מפטיר, לא יקראו השני בשמו. גם לשבי ומאפטיר, אף אפי שיש הפסקה של קדיש ביניהם, אבל הדין הוא שאסור לקרוא שני אחים או אב ובנו אחד אחרי השני, גם כאשר יש הפסקה של קדיש, אלא אם כן, קוראים למאפטיר שלא בשמו, אז אין בעיה של עין הרע, אבל זה הכל באותם מקומות שרגילים לקרוא תמיד שלא בשמו. אבל במקומות שרגילים תמיד לקרוא בשם, אלא שעכשיו הוא רוצה שלא לקרוא בשם, כדי שיוכל לקבל עלייה אחרי אחיו, זה לא עוזר, זה לא מועיל. העולה למגדל, מי שעולה לתיבה ששם מונחת הספר התורה, כלומר הוא עולה לתורה, עולה בפתח שהיא בדרך קצרה, כדי להזדרז לעלייה לתורה, ויורד מהמגדל בדרך אחר, שהיא לא בדרך ארוכה, כדי שיראה שהתורה היא לא כמסע עליו, שהוא ממהר להיפטר ממנה. ואם שני הדרכים שווים, הוא עומד במרכז, שני הדרכים לתיבה שווים, מאיפה היא ילך? עולה בפתח שהיא לא בדרך ימין, ויורד בפתח שכנגדו, פונים בדרך ימין, ולא ירד, לא יחזור חזרה למקומו לאחר שהוא כבר גמר את העלייה, עד שעלה כבר הראוי לקרוא אחריו. כאשר עלה זה שראוי לקרוא אחריו, אז ירד. וכמו שאמרתי קודם, כתוב במשנבורי כאן, שלא ירד עד שגמרו את קריאת התורה לעולה שבא אחריו, רק אז ירד וישוב למקומו.